קוראים לי טדי כץ, היו לי כמה אירועים מוחיים, אני לא בטוח שאני זוכר את הכל. האירוע הראשון היה סביב הסיפור הזה. He's totally nuts. השכחתי את הדברים. אנחנו עם טדי כץ גמרנו. לא דיברתי עם אף אחד על זה. מה, אני אספר לה שאני הייתי רוצח? כאן הם אמרו את הדברים. אתה יכול לקחת את הקלטות, אבל תיזהר, כי ירדפו אותך כמו שרדפו אותי. השתוללו בטנטור על ים השונות. אלה הקברי האחים של הכפר הזה. יש בית קברות שם, נעשה שם חנייה. הכניסו אותם לחבית, ויעלו עליהם בחבית, ואני זוכר את הדם בתוך החבית. זה לא אופי שלנו. אנחנו עם טהור. לא היה טבח, זה לא נכון. היה סיפורים. Ethnic cleansing, which is what happened here, is exactly executed like that. There's no big program. הייתה הוראה של בן גוריון לגרש את האנשים משם. היינו צוציקים, בני 18. כבשנו טנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. כמה נהרגו? איזה 270-80 אני קברתי אותם. לא היה ולא נברא. בלדה יסוף ואנה וקבנה, ונצלה, כולה חיית אבוי ואחוי. I don't believe witnesses. תעלה פתוחה, מה שאתה אומר? זאת תעלה פתוחה. את זה אני לא שמעתי. לאמת יש את הכוח שלה. צריך פה לשנות את המחשבה, להכיר בעובדה הזו שהייתה פה נכבה. המדינה נתנו את השווי. כמובן שזה הרבה יותר קל להתעלם בכלל מכל העניין, ואז לא לכלכת את המצפון. תמחוק את זה. אני לא רוצה לדבר על זה, וזהו. אבל זה היה, מה לעשות? זה היה. Available now on video on demand.